אוקיי. אחד. ליבי, ליבי. בלדלדלם. אדלם. אדלם. ליבי, את אדלם אדלם. אדלם. לא התנהגתי יפה? את לא התנהגת יפה? סקלי לה ברגע. תראי מה יש להגיד לך. אדלם. רגל על רגל, שימי רגל למעלה, תרים רגל. תספרי, אחד. אחד. את לא רוצה? ליבי, אלה אלה אלה. סופי. מה? למי אוהב אבוי? אני אוהב אבוי? ומה אני צריך לעשות עכשיו? אשמה. איך לפסק זמן? טוב, אז אני אתנהג יפה, בסדר? אני מבטיח. אני אתנהג יפה.